אוקיי, חצי גל, יש לו אנדרוג, אני לא מצליח לתקן את האנדרוג הזה. מה עשה לי? תקוע, אוקיי. אני כאילו לא לעשות את הבאפנט. כמו הסופרמן, מה הדפוק? אם האגן שלו יורד על הרצפה, הוא לא יקבל כל מזה. אבל זה יכריח אותו לפתוח את האנדרוג. זה מה שאני רוצה כרגע. אוקיי, אז הוא נמוך, אין לי מה למהר. סתם דבק, נכון שאפילו לא יפך רגליים. פה אני אהפוך רגליים, אני שולט כמה שיותר בכתף, הופך את הבסיס שלי, אני עושה גשר שהמש יותר חשוב זה להזיז את הירך שלו. ואני לא ממש מתרומם למעלה, אני מזיז את הירך ממנו. אני כאילו מעמיס את כל הגוף שלו עליי. אז המשקל שלו נמוך, זה לא יהיה מאוד חזק, זה לא יהיה פתיחה, אבל זה יספיק כדי לגרום לו להתבסס. אז פחתי, תפתח בסיס, עד שאני נכנס לאנדרוג, עמוק. אני אעיף אותו מעל הראש שלי. בום. היד השנייה, מתגנבת גם מתחת ליד שלו, אני סוגר גייבר גריפ על הכתף שלו. המרפק שלי קרוב אליו. קרוב אליו. טוב, חזר. עכשיו שימו לב כך, אם אני אלפוי פה, אני אוכל לפתוח, להתבסס על היד הזאת. אם אני מאוד גבוה, אני לא יכולה להתבסס. הראש שלי מנסה להיצמד אליו, ואז אני זורק אותו ונשכב על הגב.